מה קורה חברים? ערוץ גורשטיינפלי ממשיכים עם הלן וויק, הסופר האגדי, הוא עכשיו נמצא ב... איך קוראים לו? בבית משוגעים. בבית משוגעים עם אנשים שיש להם כל מיני תופעות וכל מיני דברים כאלה. הוא רוצה לברוח מפה. הוא רוצה לברוח מפה. הוא לא רוצה טיפול, לא רוצה לקבל טיפול. התחיל הבלגן. התחיל פה איזשהו בלגן, אז הוא מנצל את ההזדמנות הזאת לברוח מפה וזהו זה. צריך להדליק את הגנרטור או לא? צריך למצוא איזה מפתח נראה לי, או משהו כזה בשביל להדליק את הגנרטור. מישהו רב שם, מישהו סמכות, קורא שם איזה משהו, לא יודע, צריך ללכת להתערב, לא להתערב, אני אישית לא הייתי מתערב, לא יודע. אני באתי לפה בשביל לקבל טיפול. לא באתי לטפל בו בכל מיני בעיות של אנשים ובכל מיני תופעות שאנשים פה רבים אחד עם השני וזה לא מעניין אותי. הנה, תראה. Sinclair looked bad. That wasn't a love tap. The crazy old part of the heart. If she was one of Hartman's goons, she had it coming. I had to get to Hartman's office. He had taken all my manuscript pages. That's where he'd been keeping them. הוא לקח מפתח. הוא לקח מפתח, אז מה אני עכשיו צריך לעלות לאופס שלו, להגיע לאופס שלו, איפה האופס שלו? למעלה איפשהו. למטה, פה. יש מפתח, צריך להגיע למשרד עכשיו. למשרד של הראשי, לפרופסור הראשי, הוא לקח את כל המסמכים שלו שם. זה... The markings on the tape said they were recordings Hartman had made at the sessions with his patients. I saw Alice's name on one of them. For a moment, I couldn't breathe right. זה הצייר שצייר את כל הציורים האלה, שאוכל סרטים, פתאום באו לו כל הדברים האלה. תסתכל, הנה המכשפה, הנה זאת נראה לסקנה. מפה. טוב. תפיל. Now, Mrs. Wake, can you tell me about Alan's problems? He's more and more out of control all the time. The party is... איזה ציורים מפחידים. זאת אשתו. זאת אשתו. להציל את ברי? אופה. איפה היית, תגיד לי, ברי? We need to get to Hartman's office. ברי, עזוי, איפה היית? It's right next door. You okay? Yeah. I mean, no. איפה היית? The cops found me at Rose's trailer, but they didn't hassle me too much. I'm obvious. מה, השוטרים מצאו אותו בטריילר בקיצור ולא עשו לו שום דבר. עליי הם התחילו לראות, התחילו להשתגע, ירו במיליון כדורים, רדפו אחריו. איך הוא הגיע לפה בכלל? Alan, please. Alan, בבקשה. You're sliding back into the... Tell me one more lie and I'll shoot you in the face. Ah, well, it was worth a shot. Really, Wake, come on. Let's work together on this. You have no idea. Hartman, shut up. Barry, get out of here. I'll catch up with you. Get a car. לך לאוטו. נו, למה הוא עושה שטויות כאלה? אי אפשר לדעת. תשמע, תכף, באמת, הוא יכול לשקר. Listen to me. This is a mistake. Don't you see? Together we can create something absolutely wonderful with your ability and mine. תנו. אי אפשר, לא יודע, אי אפשר להאמין לזה. זה מוזר. תבין, מצד אחד הוא אומר שהוא אוכל סרטים, מצד אחד הוא מת. מה, מצד אחד הרופא אומר שתשמע, אלן, אתה אוכל סרטים. מצד שני, הרופא מת. איך זה עובד? למצוא את הדרך החוצה, איך? לא יודע, באמת לא ברור הקטע הזה. אז הוא אוכל סרטים, הוא לא אוכל סרטים. וואו וואו וואו
אוכל סרטים, הוא לא אוכל סרטים. I needed light to get the possessed bookshelves out of my way. צריך את האור בשביל להזיז את הדבר הזה, אוקיי? למעלה יש את הזה, גנרטור מהר. להדליק את הגנרטור דחוף. דחוף, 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 דחוף. דחוף. הלאה, יש גנרטור, טוב. כל הרוחות מתחילים לעוף, כל הדברים מתחילים להתרחב. אוקיי, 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 יאללה. אני לא יודע אז מה להגיד לך. מצד אחד הרופא אומר ש... תשמע, אלן, אתה אוכל סרטים? מצד שני הרופא מת ומישהו הורג אותו. חושך הם לא רואים כלום. איך מסבירים את זה? אני לא יודע. מה את רוצה שאני אעשה עכשיו? מי? ומה אני אמור לחוות? מה אני אמור לעשות? תעשה לי חיים, משהו! מה, לאן ללכת, אבו? אין לי חיים, צריך ללכת לשם. הדובים מסתירים את האזור הזה. מה אני אמור לעשות? אוקיי, זה בול הספיק. חושך לא רואים כלום. זה הנגע. לא בטוח יהיה משהו מסריח, לא סתם את הפינה הזאת. הכדור יעבור, הכדור יעבור, זה הכדור יעבור עכשיו, הכדור יעבור לפה עכשיו. זה היה ברור. איפה הכדור? יאללה, לך כדור. מה, צריך לראות בו או מה? בוא לפה, מה? בוא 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 רוץ. אחלה. פתח את הדלת, לא? אתה, מה אני צריך לעשות אז? ומה אני אמור לעשות אז? מה? צריך לצאת בחוץ, פתח את הדלת המסוימת הזאת. יופי. בוא עם הפנס המסוים שלך, בוא לפה. תביא את הפנס. תביא את הפנס. סתם בזבזתי 3 כדורים. לא צריך לברוח, לא צריך לברוח, פה סיר, פה לא שחק. לא שחק עם הדברים האלה. זוז, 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 מהר, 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 תביא. לא טוב, לא טוב, לא טוב. לאור, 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 לאור. כן, כן, עכשיו, תן לי רק לצאת מפה, רגע. הלאה, הלאה. מה יש לי עוד? זיקוקים, שתי כדורים כאלה, טוב, זיקוקים תביא. חיים יש, יאללה, סע. מבוך, זה מה שחסר לי עכשיו. תשמע, זה בכמו, זה כמו רזידנט. מי מסתובב? איזה חבר'ה? איזה חבר'ה? השחורים? וואו!
שלוש כדורים, אוקיי. אתה בא בשקט כחש. בא בשקט ככה לא שומעים אותו. מקווה זה לא מבוך מסורבל. בטריות זה... איפה? הם יכולים לבוא מכל הכיוונים, זה כל הבעיה פה. הם יכולים לבוא מכל הכיוונים, זה את הבעיה. מה הוא אומר? נו, הוא ייתן לי מכה בטוח. גדול בו. הגדול בעייתי. זו. הגדול ממש בעייתי. עם השאטגן שתי כדורים, תראה, עם בלי שאטגן תראה כמה כדורים צריך לדפוק בו. לאן ללכת? שמאלה, ימינה? וואו, זה מסובך. נראה לי לכאן. הגיוני שלכאן. יופי. מי מדבר שם? כדורים, טוב מאוד. יש לי זיקוק אחד, זה לא טוב בכלל. מי מדבר? מי זה? זה ההוא. זה אחד הדוקטורים. פרופסור. קודם אותו לחסל. הוא שולט בערוץ בעין השם. לא טוב. הם יהרגו אותי עכשיו. זו, מהר. היה ציפורים מעזבנות, רצח. נתין כבר. הציפורים ממש קשות. הציפורים הן מפות והן נכנסות בך, הן פשוט גומרות לך לבריאות. מה זה? בלי משחקים, פה צריך בלי משחקים, באמת, הם פה מלא. אחד גדול, לא הייתי שורד פה שנייה אחת אפילו. אין לי חיים גם, עדיף לבזבז אחד וזהו, לגמור עם זה. כי הגדול לוקח מלא תחמושת, מלא. או, שאטגן, יופי, שאטגן עם שתי כדורים, שש כדורים, טוב. זה כבר משהו. שמונה עשרה כדורים, בינתיים נלך עם הנשק הזה. תלוי איזה יצורים יבואו עכשיו. יש מלא רובים, לא טוב. איפה האוטו?
Whoa. Shotgun. Mer, latin. Latin. לא, פה הם באים מלא. פה זה מסובך. זה אני אקח מצוין, זיקוק אחד יופי. נגד הרובים הדבר הזה. עשה זיקוק. הייתי מקבל פה פיצוץ בטוח. עדיף להשתמש עכשיו בזיקוק, כי הייתי מקבל פה פיצוץ בטוח. זה בא בהפתעה ויש פה מלא חתיכות שעפות עליך, אז עדיף להשתמש בזיקוק וזהו, לגמור עם זה. לא להסתבך יותר מדי. פה יהיה עוד זיקוק בטוח. שקרה. טוב, כדורים זה גם טוב. איפה צריך ללכת? רגע. ורגע, מה זה פה? זה סתם פה, אוקיי. צריך להגיע לרכב, למה זה כל כך ארוך פה, כאילו? מה... צריך מלא ללכת בשביל להגיע לרכב. זוז. מה, לאן? צריך לעשות פה סיבוב, אוקיי. כי הוא לקפוץ פה בגדר ולהיכנס למים, הוא לא יכול. אני נכנס למים, אכפת לי. מצבים כאלה קריטיים? מצבים כאלה? במצבי לחץ כאלה? נכנס למים חופשי. הלאה, עוד זיקוקים. טוב, עוד זיקוקים, זאת אומרת שיהיה עוד בלגן. רגע, תרמוס. עוד כדורים של נשק? עוד כדורים של שטגן? יופי. להטין את זה. 2, הופה, הנה הוא מחכה לי, אבל זה בטוח לא לשם. מה זה שם? פה עכשיו נתנו לי יותר מידי נשקים ויותר מידי דברים בשביל להילחם איתם, אתה מבין? כאילו, בטוח יקרה פה משהו עכשיו. אין מצב שאני אצא מפה, כאילו נתנו לי עכשיו מלא דברים, מלא משאבים. תראה, יש לי 42 כדורים ועוד 10 כדור מזה ועוד שתי כאלה, זיקוקים. וכאילו זאת היציאה פה, אין מצב שאני אצא מפה. יקרה משהו עכשיו. הנה, יש גם סייב, אתה רואה? נפתח את הדלת. דפוק, אין לך מפתח, חומה? כן, תמצא, בטח, הנה, הוא בא. ידעתי שיהיה משהו דפוק פה, נו, זה היה ברור. יהיה גם מורבים וגם זה, אוקיי, תביא שאטגן דחוף. זוז מפה. שאטגן דחוף. זיקוק. נו, יאללה, כמה זמן? יופי, הוא מתאים. מהר. לא להשתגע. תן לו כבר. עוד אחד בא. הלאה, פתחת את הדלת או מה? אוי. הייתי ממש על הקסקס.
for the nearest. You're now leaving Bright Falls. Come back soon, sign. We're going to the Anderson farm. I knew you were gonna say something like that. You know what? You owe me big time for this. When this is through, if we make it, I don't care what anybody says, I'm done with darkness. You're gonna buy me a tanning bed as a gift, and I'm gonna live in it. יצאתי מפה ממש על הקסקס, שתי כדורים של שטגן וממש האקדח היה גומר עליי, ממש על הקסקס. I'm crazy, but that's fine, Barry. Oh, you got that right, Al. You're barking mad. You are by far the craziest... But maybe that's inevitable when you deal with crazy stuff like this. It helps. This is happening, Barry. Alice, they never had Alice. She's trapped in the darkness at the bottom of the lake. אי אפשר. But she's not dead. Al, how can you know that? זה מסובך עכשיו, באמת. הם סיפקו פה חבל הזמן. מצד אחד הרופא אומר לו שהיא מתה, מצד אחד לא. I can find her. There's something special about this place. The lake, it does something to the works of art created here. It makes them come true. But there's a catch. The dark presence, whatever that thing is, twists it to its own ends. That's why all of this is happening. It's using my manuscript to take over everything. Al, I believe you. It happened to Thomas Zane before, it happened to the Andersons. I believe you. Crazy or not, you're not delusional. Weird shit's going down, that's a fact. I'm on board, man. I'm with you. The Andersons knew about it, but they were too far gone. הנה, עכשיו יקרה משהו לרכב, תראה. מישהו עוקב אחריו. But they wrote it down. There's a message somewhere at their farm, Barry. We just need to find it. Look out! Boom. כשאתה נוסע במצבי לחץ כאלה קריטיים, עדיף לשתוק פשוט. להתמקד בנסיעה ופשוט לשתוק. עכשיו לך תחפש אותו, הנה הוא, לך תחפש אותו. I lost my gun in the crash. Barry was nowhere to be seen. Barry! Barry, איפה אתה? תשמיע קול. Oh, man, you're okay! Jeez, it's good to hear your voice! I was trying to get out of the car, but the ground gave way! הנשק איבד את הנשק מצוין, אין לי כלום, לא נשק, לא כלום. The cutout is fine. Forget that. Are you okay? I hit some bushes, didn't get a scratch. There's no way you can climb down, though. It's like a sheer wall. Al, there's something moving down here. Barry, it's a taken. Use a flare, Barry. תתמודד, ברי, תתמודד. Barry, are you all right? I'm good, Al. I'm great. Guess you never messed with anyone from New York City before, huh? Oh, איזה חווה ענקית. You have to find your way around to the farm now. I'll be waiting. צריך למצוא דרך להגיע לחווה הזאת, אוקיי. Barry, just wait for me, okay? Al, I'm not staying here. It's suicide. I'm going to the farm. I'm gonna go ahead and secure the area. You can catch up. Don't worry about it. I'm on the case. Now he's a Rambo. מה זה? מה מוזיק שם? This would turn into a disaster if I didn't catch up with Barry. מה מוזיק שם? חלקים מהרכב או מה? צריך לתפוס את ברי, ברי הלך לחווה לתפוס מחסה, לנקות את השטח כביכול, זה מה שהוא אמר. אני צריך ללכת לשם להגיע אליו בקיצור. אין לי פנס, אין לי כלום. אין לי פנס, אין לי כלום, עצים נופלים, בלגן. מה, אני יכול לטפס על העץ הזה? אתה בא להגיד? מי בא? נשים אין לי כלום, הלו חבר'ה. אין לי פנסים, אין לי כלום, מה אתה רוצה שאני אעשה? אני בורח לאור, בואו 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 אני בורח לאור. לפה לקחת פתקית. פה בלגן. פה בלגן צריך איכשהו להתחבות מהדברים האלה. אני
צריך להגיע לשם, לא? לוקח את הטרמוס למעט הדרך. לא לפגוע בו, לא לפגוע בו. מה אתה הזה? תביא את זה. יאללה, רוץ, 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 רוץ. אוי, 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 אוי. או, הכל פה זה, הכל פה בלגן. זירות, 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 התחמק, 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 מהעצים, מהעצים. יאללה, רוץ, רוץ. הוא בקושי זז. הוא בקושי זז. יופי, גם עורבים עכשיו הוא מצוין. מה זה? פרנס. ואיך מדליקים? איך מדליקים את הפנס? צריך גנרטור. יש פה גנרטור? מה? I hope there'd still be a working generator somewhere around here. Yes, yes, מצאתי. Lights by the gate. זהו, שער נפתח, מצוין, קדימה. צריך להגיע לעירה הזאת, בקיצור. מה נפגע? מה פגע בך? I could sense the movement in the woods ahead. Facing the enemy without a weapon was dangerous, but I had no choice. טוב, יש פנס לפחות. זה יהיה אינטנסיבי פה, כי אתה צריך להתחמק, אין לך נשק, אין לך כלום. פה זה פשוט לרוץ, אין פה משהו אחר. גנרטור, אין זמן להדליק את הגנרטור. רוץ, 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 רוץ. מהר, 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 מהר לאור. מהר, מהר לאור, מהר לאור. זהו, זדנו, זדנו, שקט, אני באור. פה אי אפשר לעשות איתם כלום, אין לך פנה, אין לך כלום. זה רק לרוץ לאור, מאור לאור. A car was driving away from the farm, headed in the same general direction as I was. For all I knew, it was Barry, caught in the consequences of leaping before looking. Barry, תפס אותו? מה זה? להחליף פנס, כן, תחליף. זה פנס יותר טוב. אין נשק? The car was heading for the cabin up ahead. It wasn't far. If it was Barry, I would see the damage soon. זה לא ברי, אין מצב. אין מצב, פתאום הוא עצה אוטו, פתאום הוא זה, מה? זה מישהו אחר מסתובב פה. מישהו אחר מסתובב פה. מה זה? I'm trying to deliver each page to the right time and place. תעקוב אחרי האור הזה. Show you how the story goes. I had seen glimpses of the light before. מה זה? I had seen it in my dream. It was a strange spaceman or a diver in a bulky suit. He was the one who'd been placing the pages on my path. זה אני אוסף? לא! שכחתי. שכחתי מזה בכלל. שכחתי מזה בכלל. רגע, דפוק, אין לי נשק. וואו וואו, מזל שיש עליהם הבזקים של אור.
זהו, צריך להכנס לבית פשוט. יש אור, זהו. יש אור, זהו. איזה בסה? מהר, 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 מהר. Someone had left a gun behind. Now I had a fighting chance of reaching the farm. וואו, מישהו זה השאיר טוב מאוד. עכשיו יש לי הזדמנות להגיע לחווה הזו. עכשיו בלי לחץ, עכשיו אפשר ללכת בלי לחץ. יש לי זיקוק, 3. איפה אני? תעטים ואת הנשק הדפוק שלך. הוא לא מתאים את הנשק. אין אחי, הוא לא מתאים את הנשק. הוא פשוט לא מתאים את הנשק. בקיצור עד לפה. בקיצור עד לפה. את זה נראה בהמשך. הוא פשוט לא מתאים את הנשק. יש שתי כדורים וזה בעיה. נתראה ויאללה ביי.